שאנחנו נלצים להתמודד עם כל המילוי הזה. זה מילוי. זה מילוי, הכל מילוי. מי כאן קורא? גם על מילוי. אתה יושב על מילוי. זה גולש? מה הבעיה של המילוי? גולש? אתה לא יכול לבנות כלום על זה. אתה לא יכול לבנות כלום על זה. ייצוב קרקע. אנחנו הבאנו את זה מהעירייה ומקק"ל. אנחנו לא עזרנו בכלום? הכל אפילו לא. בשטח הזה ושר הביטחון נתן אישור, גם השטח הזה וגם השטח הזה נתן אישור לקריאה, ואנחנו צריכים מהם את האישור להרשאה לתכנון. זה שלנו בסופו של דבר, ואפשר לומר את זה, פשוט להפוך את כל האזור הזה, כולל הבינוי, לשטח עירוני אחד, כפר אדומים, שפי פרט ואלון, יחד עם מעלה אדומים וקידר, יפכו לעיר אחת גדולה שקוראים לה מעלה אדומים. זה בעצם הפרויקט של 459 יחידות דיור של כיכר קדם. בקרוב אנחנו נשב, משרד הבינוי והשיכון, רמי, ואנחנו נשב כדי לסכם את העברת השרביט מרמי למשרד הבינוי והשיכון לפיתוח ובינוי. אדומים, זו פעם ראשונה שיהיה דבר כזה. תמיד לקחו שכונה ותכננו אותה והמשיכו הלאה, אם זו שכונה קטנה או שכונה יותר גדולה. הפעם משרד הבינוי והשיכון בהנחיית השר נכנס ממש לתכנון של כל האזור וקשירת העיר מעלה אדומים גם ליישובים מסביבה. וזה הופך להיות פשוט תוכנית, אפשר לומר, אני קורא לזה תוכנית לאומית, תוכנית בנייה לאומית. כי העיר מעלה אדומים היא לא תהיה עדיין עוד עיר קטנה, אלא תהיה עיר בהם בסדר גודל של 100,000 תושבים יחד עם השכנות שלנו אפילו יותר. העיר מעלה אדומים היא חלק מהמרחב העירוני העקרוני של ירושלים. היא הצד המזרחי של ירושלים, כשם שגבעת זאב היא הצד המערבי שלה, כשם שגוש עציון הוא הצד הדרומי של ירושלים. בתוך 50 שנה יהיה פה רצף אורבני אחד, ויש חיוניות רבה שמעלה אדומים תהיה לא רק עיר והם בישראל, אלא תחובר במעלה הדרך אל ירושלים רבתי, על כל הבעיות שיש בעניין, נתגבר ונמצא פתרון.